שלום, קוראים לי וסם, אני טכנאי מוצרי חשמל ביתיים מטכנוקה. אני מתקן מקררים, מכונות כביסה, מדחי כלים, יבשי כביסה, מזגנים. אני נמצא בתחום כבר 10 שנים. מה שמיוחד אצלי שאנשים מתקשרים אליי, מדברים ישר איתי, אני זה שמגיע ללקוח, אני זה ש... אחרי שהוא מדבר איתי בטלפון, אותי יראה אצלו. אחריות אני נותן לחצי שנה ולא לשלושה חודשים. אני משתמש בחלקים מקוריים שהם טובים, שאני יודע שהם טובים. אמינות, שירות טוב, מגיע כמה שיותר מהר ללקוח. אני מתקן מוצרים באזור חיפה, קריות, יוקנעם, רמת ישי. כשאני בא לתקן מוצר, אז אני עושה מועיל למישהו, עושה טוב למישהו, ואני אוהב את התחום הזה. אתם מוזמנים להתקשר לטכנוקה ותקבלו את השירות הטוב ביותר. תודה רבה לכם.